תודה רבה ובוקר טוב. בוקר טוב. יום טוב. להתראות בינה. עכשיו, על ההתאבדות של השף, השף המוביל, המסעדה הכי טובה בעולם. 3 כוכבי מישלן לאורך שנים, ופתאום בבוקר מתעורר השף בנואה ויולר, אני מקווה שאני מבטא נכון את השם שלו, ויורה כדור אל תוך פיו. ניר צוק איתנו, השף ניר צוק, שלום ניר. בוקר טוב. תגיד, הכרת אותו? לא, לא הכרתי אותו באופן אישי, גם לא, זו מסעדה שלא אכלתי בה, למרות שאכלתי בלא מעט מסעדות. מה, במסעדה השוויצרית הזאת מעולם לא דרכה רגלך? לא, שוויץ היא לא אחד היעדים המועדפים עליי, ולכן לא הגעתי אליה, למרות שהיא מאוד, מאוד מכובדת ומעניינת. כן. זהו, לכן יום עצוב לקולינריה, צד אחד. מצד שני, אף אחד לא משוכנע מה באמת הסיבה. בוא נגיד שהיום שזה קרה, זה היה טרם פרסום כוכבי המישלן. אז לא יודעים אם כן, זה היה מהחשש. כן, עבר הזה שתי טרגדיות בחודשים האחרונים. האבא הביולוגי שלו הלך לעולמו, וגם מישהו הגדיר כאבא הרוחני שלו, שזה שף אחר שבשעתו כן. ניהל את המסעדה. אבל תשמע, עברת גם אתה, טפו טפו טפו, לא טראומה שתביא אותך לשים קץ לחייך, אבל נסגר מתחם מסעדות שלך ביפו. כמה המקצוע הזה מלחיץ, ניר? מקצוע מלחיץ מאוד. גם היום, אתה יודע, אמנם היום המסעדות שלי, יש לי מסעדה אחת שהיא של אוכל ערבי, ומסעדה השנייה שמתמחה בצ'יפס, אבל גם אז זה עדיין מאוד מלחיץ. אתה רוצה שהאוכל יצא בזמן, שהאוכל יצא טעים, שהאוכל יצא יפה ואסתטי. מה מלחיץ? הכסף? כלומר, פתאום אתה רואה את המסעדה מתרוקנת? או מה שמלחיץ זה פגיעה ביוקרה המקצועית שלך? תראה, אני משער, זה מאוד אינדיבידואלי, כן? אתה יודע, ברור שבן אדם שבוחר לשים קץ לחייו מסיבות מקצועיות, יש בזה משהו, אתה יודע, מראש שמעיד על איזשהו מבנה נפשי בסיסי בעייתי. אבל אתה יודע, הלחץ יכול, כל אחד מלחיצים אותו דברים אחרים. יש אחד שמלחיץ אותו הפן הכלכלי, והשני רוצה שיאהבו אותו, והשלישי מפחד שיגידו עליו דברים לא יפים, והחמישי מפחד ממבקרי המסעדות, אתה יודע. בוא נצרף, כן, בוא נצרף שנייה נראית דוקטור מאיה יוהן ברק. מאיה פסיכולוגית קלינית ועובדת עם עמותת בשביל החיים, מתמחה בעיקר באותן משפחות שיש בהן מתאבדים. מאיה, בוקר טוב לך. בוקר טוב. ואני רוצה לדבר איתך באמת על סוג של דיכאון שמביא למעשה הבלתי הפיך הזה כתוצאה מאיזה סוג של פרפקציוניזם. כלומר, יכול להיות שזה, יש כמה וכמה מקצועות שאם אני מרגיש שחטאתי במושלמות שלי, אז אני רץ ומבצע מעשה כזה. מה את יודעת בניסיון שלך? אני חושבת שצריך להיזהר מהמקצועות, אני כן מסכימה עם מה שנאמר על המבנה הנפשי, יש אנשים עם מבנה נפשי, שאתה קראת לזה פרפקציוניזם, שאנחנו מדברים על איזושהי חוויה של נוקשות חשיבתית, חשיבה של הכל או לא כלום, חוויה שכל הזהות העצמית שלהם, לאו דווקא המקצועית, בנויה על גורם אחד, מרכיב אחד, זה לא חייב להיות הגורם המקצועי, אבל שכל חוויית הזהות של האדם, כל הביצים בסל אחד, הכל נמצא רק במקום אחד, אז שהמקום הזה נמצא בסכנה, והמקום הזה מתערער, אז אותם אנשים מרגישים שהם מאבדים את הכל, ואז הם נמצאים בהחלט בסיכון לבצע אקט אובדני ולנסות להתאבד. וזה תכונות נרכשות, אבל יש גם תכונות מולדות. יש משהו גנטי בנטייה להתאבד, מאיה? אנחנו כל הזמן חוקרים את הגנטיקה, כרגע לא מצאנו את הגן של ההתאבדות, אבל אנחנו כן יודעים שיש היום תורשה להפרעות נפשיות כמו דיכאון והפרעות נפשיות אחרות, וכשהפרעות האלה כן מקושרות לאובדנות, המבנה הנפשי הוא של תכונות אישיות, של קראת לזה פרפקציוניזם, של נוקשות חשיבתית, בהחלט יש להם מרכיבים נרכשים כנראה מהסביבה, אבל כנראה שגם יש איזה שהם מרכיבים גנטיים שרק עוד טרם הצלחנו לגלות, והמחקר כן. עוד מאחור. הפרופיל המתאבד הוא יותר זכרי מאשר נקבי? יש יותר זכרים שמתאבדים מנשים?
בסופו של דבר יותר גברים מצליחים, אם אפשר לומר, לקרוא לזה הצלחה להתאבד, כי אנחנו מכל מיני סיבות מגוונות, לאו דווקא גנטיות, אלא בעיקר כי הם משתמשים באמצעים יותר קטלנים, כמו אותו שף שהשתמש בכלי ירייה, שהוא נשק מאוד מאוד קטלני. נשים בדרך כלל שמבצעות אקטים אובדניים, משתמשות באמצעים פחות קטלנים, ולכן עם הרפואה של ימינו ניתן יותר להציל אותם. אוקיי, דוקטור מאיה יוהן ברק, תודה רבה לך. ניר, אני חוזר אליך. יש ירידה גם באזור התל אביבי, העיר ללא הפסקה, בכמות הסועדים מאז צוק איתן? ניר? נעלם לי. אני איתכם, סליחה. אוקיי, משפט קצר, כן. כן, יש ירידה מאז צוק איתן, ואתה יודע, עכשיו יש מאז תופעת המזלגות החלודים, אנחנו קוראים לזה בענף, של הדקירות האקראיות במדינה, כן, כאילו אנשים קצת איבדו את המצב רוח. אהה. אבל אתה יודע, בסוף ממשיכים לחיות, אנשים צריכים לבלות, צריכים לחגוג וצריכים לאכול, ובגלל זה המסעדנות תמיד הייתה שם, וכנראה תמיד תהיה שם. אוקיי, יש לך מזלגות משלן אגב? אין בישראל דירוג של משלן. כמעט.